אז אני חוזר על הסגולה הזאת בסייעתא דשמיא, לומר מיד אחרי ההבדלה, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי, לומר את זה 7 פעמים, ומיד אחר כך ללכת לקחת את הפרשה בראשית ולקרוא אותה מילה במילה. בכל פעם שאתם אומרים שם אלוקים, תחזקו את השיניים שלכם, תחזקו את הלב שלכם, כדי שלא יבחר מכל הבעיות, מכל המחשבות המבלבלות והמתרגשות לבוא אליך ולהפחית אותך, להפחיד ולהפחית אותך, שאתה לא יכול לעשות כלום, אתה יכול לעשות הכל. ומה גם בשעת מלחמה כזאת, שמהחיילים שלנו הקדושים הללו, הצדיקים הללו, שמוסרים נפשם על קידוש השם, באשר אנחנו רק מחמת שאנחנו יהודים, אז תורתנו תצילנו בעזרת השם, וגם התהילים שאנחנו קוראים יעזרנו על דבר כבוד שמו. אז קוראים את כל הפרשה עד, אני חושב, זה פרק ראשון, פרק ב' יש לה 3 פסוקים מפרק ב' של בראשית, 3 פסוקים או 2, ואנחנו קוראים וסופרים אלוקים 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 לב פעמים, וזה מחזק את האדם כל וכל. כל השבוע בעזרת השם יעבור בטוב, כי הנחש והראש 7 ראשים של הנחש, אתה קוראת אותם, חותך אותם, מזמר אותם על ידי המזמור הזה. כי מזמור זה לזמר עריצים, לזמר חוכים, כמשונים, כל מה שיש באדם זה כמשונים, כוסו פניו חרולים, יש כל פעם איזה ככה עצבות שהיא מדאיגה אותו, והוא לא יכול לעשות כלום, ואז נופל לייאוש גדול, ואז זה הייאוש מביא אותו למחלות. אין כאן שום מחלות ואין כאן שום דיכאונות, רק תחשוב לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי, ואתה מסיר את הרוח של הנחש כמו שאמרתי, ורוח ח' נכון נון חדש שין, נון ח' שין נחש, שאתה קורא אותו לגמרי כל יום ויום ויום ויום. תחשוב על זה, בעזרת השם יראה רק טוב. עכשיו אני מתחיל את השיעור, זה מה שאמרתי, סגולה לעשות את זה, ותגידו לי טובה אחר כך בעזרת השם. אני ניסיתי את הסגולה הזאת, זה סגולה לא כתובה בספרים, השם נתן את הסגולה הזאת, ברוך השם, זה ודאי עשת השם יתקום, כן? וזכרת כי אדוני אלוהיך הוא הנותן לך כוח, זה כוח? עצה, לעשות חיים, לקנות נכסים, כך כותב התרגום אונקלוס, השם נותן לך עצה, זה השם נותן לנו את העצות, וזכרת כי אדוני אלוהיך נותן לך, כן, עצה לעשות חיים, זהו. אז לעשות את הסגולה הזאת הנפלאה, ותראו בעזרת השם אור, תראו,